אומר, תנסה להתחבר לפחד, תנסה להכיל אותו, תנסה להיות איתו בשלום. כאילו, אל תברח ממנו לעבודה, אבל תנסה להיות איתו בשלום. משהו כזה בשניהם, בתכל'ס זה לא עובד. מה שאני מנסה... לא, פתרון אחד אומר, אם אתה בחרדה, תתכחש אליה, לך לעבוד, תתכחש אליה, לך לראות סרט, תתכחש אליה, לך לאכול. בסדר? זה פתרון אחד, לא עובד. פתרון שני אומר, אם אתה בחרדה, אל תתכחש אליה, אבל תחיה איתה בשלום. תאהב אותה, תכיל אותה, אני גם עושה לא עובד. איך אני אוהב אותה? עושה לי כאב ראש, מה יאהב אותך? עושה לי סרבורות, לא רק כאב ראש. בסדר, אוקיי. עכשיו, מה אני אומר? אני אומר פתרון אחר. יש לו חרדה, שב על השולחן, ותיכנס לתוכה. מה זאת אומרת, תיכנס לתוכה? זה כמו נגיד שיש לך מערבולת, אז מה אינסטנקטיבית עושה? בורח החוצה. לא, אינסטנקטיבית, בן אדם בורח החוצה, הוא כאילו מרגיש שהוא מאוס, הוא מרגיש שרוצים למשוך אותו למטה, אז הוא מנסה להילחם, לעלות למעלה. אבל מי יותר חזק? בדרך כלל, מערבולת. סתם, לא יודע בדרך כלל. לפעמים המערבולת יותר חזקה, ואתה רק מותש מהמאבק, אז אתה בסוף טובה בכל מקום. אני כל הזמן מנסה להבין איפה זה בא ולמה. יפה, רגע, רגע, חכה, חכה. כל הזמן. כי אין שום סיבה. קודם כל מבחינה אסטרטגית, הכיוון אומר, אין שום סיבה או אני לא יודע שום סיבה? אני לא יודע שום סיבה. למה? תלמד, תלמד. אם אתה אומר אין שום סיבה, לא. אין סיבה, אין סיבה. אם אתה אומר אני לא יודע סיבה, אז אולי אני אומר לך את הסיבה. לא, כי זה... אני אגיד לך למה, כמה אני משתמש במילים, למה שאני קורא לסוף את עצמי. כי היה סיבה לזה, וכאילו די זה נגמר. אני חשבתי שאני יודע את הסיבה, ועכשיו גיליתי שהסיבה לא הייתה הסיבה הזאת. זו לא האמת, זאת האמת. פעם חשבתי שזאת הסיבה, ועכשיו ראיתי שזו לא הסיבה. אבל להגיד שאין סיבה, זה דבר... מה, אתה יכול להתחייב שאין סיבה? יש סיבה, כנראה אני לא יודע אותו. בסדר, נכון. אולי אין סיבה. תגיד לא יודע, תגיד אני לא יודע אם יש או אין. תגיד לא יודע, תגיד את האמת, לא יודע. אולי יש או לא יודע. אין לי בעיה לשנות, שאני אגיד את זה, השאלה... תגיד. לאן זה יוביל אותי? בסופו של דבר... יוביל אותך... בדרך הזו שלנו. יוביל אותך פעם אחת ולתמיד להבין את הדברים כפי מה שהם. אחר כך יכול להיות שבסוף תגלה שהחיים על הפנים, יכול להיות שתגלה שהם הכי טובים. אבל לפחות אתה סגור על זה. אתה אומר לי שום צד אני סגור. יכול להיות שלא תבדיל בכלל, יכול להיות שלא יודע מה זה טובים או רעים. אבל לא יהיה לך יותר את הספק. כאילו, נגיד שאומרים לך, אתה מת בעוד שבוע, אבל בטוח. כאילו, אין טעם שתלך לחפש רופאים, אתה בטוח מת. זהו, כאילו, סגור. תבין? כי אם אומרים לבן אדם עוד שבוע מת, יש שני אנשים, יש אחד שהוא ייהנה יותר בשבוע הזה, יש אחד שיהיה יותר בלחץ בשבוע הזה, עכשיו הוא חי פחות טוב, במקום לנצל את השבוע, עכשיו עוד יותר סובל. עכשיו, אני אומר, אבל למה, מה זה נובע? מה הספק? אם אתה יודע בוודאות, לא משנה מה תעשה, אתה מת פה עוד שבוע. לא משנה, חבל על הזמן, אתה מת. למה לבזבז את הזמן ללכת לרופאים? בוא נלך לעשות משהו אחר. עכשיו בוא נחזור מההתחלה. אני אומר כזה דבר. קודם כל, האסטרטגיה אומרת, להסתכל מאיפה באה החרדה, אבל תסתכל, כשבודקים מאיפה באה החרדה, ההיגיון אומר שהיא נהיית יותר מפחידה. כי אתה כאילו, זה כמו נגיד, בא איזה, נגיד זאב לתקוף אותך, כל לילה, קודם כל אתה מסתכל לו בעיניים, כן, אבל לא רק זה, אם אתה הולך לבדוק מאיפה הוא בא, יכול להיות שיש שם מורה של זאבים. בכלל, בבעיה. נכון, אבל אם אתה פעם אחת ולתמיד לא תלך למורה, אז הם ימשיכו לנשוך אותך בלילות. לא אתה לא תדע, אתה תדע, כל אלו יבוא ונשוך. אתה תדע, אתה תדע, אתה לא יכול להתחבר. ואם הלכתי, מה זה נתן לי? קודם כל לפחות הבנת מול מי אתה מתמודד. יש פתרון, אין פתרון, יש אופציה, אין אופציה. אבל תקשיב, כלפי חוץ זה נראה נחמד. אבל באמת זה יותר נחמד. סתם, בוא נסביר, לעשות את זה. בוא ניקח אותך לדוגמה, בוא ניקח אותך. יש לך תחושה, נכון? תחושה. איזה תחושה יש לך? בוא נפרק אותה, בוא ניכנס פנימה. איזה תחושה מציקה לך? לא, בוא נדבר על מה שמציק לך. אני הבנתי, אני. כן, כן. לא, זה מועקה כזאת, כזה... אני לא יודע להסביר את זה. מועקה. בוא נתחיל מהבסיס. יש דברים בעולם שלא נראים לך? מלא. מלא. הנה, סיבה טובה למה יש מועקה. לא, זה לא משהו סובך. מלא, אני מלא. לא, זה לא, אתה אמרת, אני לא יודע למה יש. מה זה קשור לאנשים? לא, לא אנשים, לא, לא אמרתי. לא, לא אנשים, כאילו, אתה יודע כמה אנשים... כאילו חושבים כמוני שלמה זה ככה ולמה זה ככה. אתה תקשיב. לא, לא הבנתי. כאילו, למה אולי לא אין מוקה ולמה לי? זה היה כאילו מה שאני... לא, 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 שכח, שכח. אמרנו משהו אחר. אמרנו, האם עכשיו אתה היית אלוהים? כך, להיות אלוהים? קראת, הפכת להיות אלוהים. עכשיו אומרים לך, מה אתה רוצה לשנות?
יש לך רשימה? באמת יש לי רשימה, אני לא צוחק, אמיתי. בוא נדבר על הרשימה. בוא נדבר עליה. עכשיו תקשיב, אצלנו, אצל במחלקה של אלוהים, מי שיש לה הרבה תלונות, עושים לו, מפחידים אותו, אתה מבין? עכשיו, אתה בדקנו ברישומים, ראינו שאתה, אם אתה תהיה אלוהים, אתה תשנה הרבה דברים. זאת אומרת, יש לך הרבה תלונות. אמרנו, זה צריך להרגיע אותו, נשים אותו במקומו. אז שולחים כאן את הפחדים. עכשיו תסתכל. מה, אם היית אלוהים, מה השלושה דברים הראשונים שהיית משנה בעולם? האנשים, קודם כל. קודם כל את האנשים? מה היית משנה? או שוג על... על הפנים, מה? מדבר על הפנים. כן. האדם, האדם זאב פה, חופשי. זאת אומרת, יש לך בעיה עם זאבים. אני בעיה עם זאבים, אני מסתדר עם, אני יכול לסתדר גם עם הרעיות. אבל לא שמירים פה בני אדם. אבל לא, אני לא יכול... זאת אומרת, זאבים אני מסתדר איתם שהם בכלום, אבל לא שאתם מסתובבים בכלי. לא חופשי. לא, אני בעיה עם איתם תמיד, מי שכאילו לא נראה לי, אני מזז אותם. אוקיי, זאת אומרת, זאבים להכניס לכלום. את הזאבים האנושיים, אוקיי, זה דבר ראשון. מה הדבר השני? תשמע, זה הרוב, האנשים זה הרוב. זה הרוב, אוקיי, עצרנו פה. זאת אומרת שהדבר שהכי מציג לך בעולם, זה האיכות של האנשים. כן. יפה. עכשיו, אני חושב, עכשיו בוא נתקדם, וזה מציג לך, ואיך זה... עכשיו בוא תן לי דוגמה למה בעיניך נתפס כלא טוב באנשים. סתם דוגמה. סתם. דוגמה, נגיד, אני עובד במקום עבודה, שיש שם בחור בת 25 שהבת שלה בעל הבית. היא כאילו חושבת שהיא הבת שלה בעל הבית, ויש לה כסף. אז הכל מגיע לה. אז היא דרגת אלוהים. כי היא לא מסכן בגובה העין לכולם. אני בן אדם חושב, אני עולה לי הרבה כסף, כן? אם היה לי תמיד כאילו, מסתכל על כולם שם, גם אדם שאין לו מה לאכול, ולי כולם שווים, ולא מתנסים, אני לא יודע שהם מתנסים, אה? לא, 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 די, לא, לא שם. מה, אני לא יודע. יש את זה, מה היה לו כסף? לא, אמרתי, אני לא יודע. אמר כרגע. אמרתי שאני לא יודע, אני חושב, כמו שאני מכיר את עצמי, אני לא יודע. עכשיו, עכשיו, תמשיך איתי, תמשיך איתי, אוקיי, ואז, וזה מוציא אותך מדעתך? מוציא אותי מהכלים. עכשיו, שאלה. שקרנים מוציא אותי מהכלים, הרבה יותר מוציא אותי מהכלים. לא, בוא נעצור על שני... אני אסביך למה גם. רגע, בוא נעצור, חכה לי, תראה למה, בוא נעבור מנתחים. אחד, אנשים שקרנים, זה שתיים, וראשון, אנשים שמתנסים על אחרים ומנצלים אותם וכו' וכו', נכון? עכשיו, שאלתה, קם בבוקר לעולם כזה, מה זה גורם לך להרגיש? שלא בחזק מהבית. זאת הסיבה, שיש לך תחושה של מועקה. עכשיו, תגיד לי, שאתה ביום חופש, אתה גם לך חווה מועקה? חווה אותו דבר, אותו עוצמה, אותו... לא יודע אם אותו עוצמה, אולי טיפה פחות, אבל זה תמיד קיים. כי תשמע, אני יוצא לעולם, זה לא קשור לעולם. בסדר, בסדר. גם העולם לא מי יודע מה, באנשים. נכון. עכשיו תראה, מה שאני בעצם מנסה לומר, המועקות שלך, הן לא סתם באות. המועקות באות בגלל שאתה מבואס מהעולם. תכלס. האם אתה מוכן להכיר בכך להודות, בכך כן או לא? כן. אם אני טועה, זה גם יכול להיות, אולי זה משהו אחר. לא, לדעתי אתה צודק. רגע, ועד היום לא חשבת על זה? כאילו, אני מנסה להבין, תראה, כי היגיון אומר, היגיון אומר, אם רע לי בחיים דיכאון הוא הכך הרגע, איך נמצא למה? איך עשיתי לך את הטריק? שתימא, לעשות אותו לאחרים, תגיד לו, אם היית אלוהים, מה היית משנה? אז אתה אומר, הייתי זה. זה מה שהכי מציג לך. ואם זה ממש מציג לך, אז אתה ממש בחרדה, בדיכאון מזה. זה לא הגיוני, כאילו, זה הגיוני, כאילו, תבדוק מה מציג לך. זה הרבה דברים, אז איך אני פותר אותם? רגע, רגע, חכה, חכה. קודם כל, אנחנו, יכול להיות שאין פתרון. אנחנו מנסים להבין את הבעיה. ברור, כן, אנחנו שם את האנשים. ברור לך? אמרת, אני לא יודע. אתה מבין, אתם... לא, רגע, רגע, סליחה, סליחה, סליחה. אתה פה, אתה פה... אני מצד אחד, אני אומר לעצמי, נכון, אני אומר לעצמי מה אני יכול לשנות בן אדם. אולי. איך אני יכול לשנות אותו? זהו. אתה בטוח שאתה לא יכול? לא בטוח, אולי כן. אז אל תגיד, אל תגיד אני לא יכול. לא אכפת לי, לא אכפת לי באיזה נושא, לא אכפת לי באיזה הקשר. אל תגיד אני לא יכול. תגיד, אני לא יודע איך אני יכול. מקובל? מקובל. אם אתה אומר אני לא יכול, מה קורה? מה אתה מקבל על הראש? חרדה. בסדר. וגם את ההיפוך. כי אם לא לך אמונה בכלל, גם לא לך את ההיפוך. אוקיי, בוא נתקדם. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה, בוא נעצור פה. יכול להיות שאין איזה פתרון, בוא נעצור פה שנייה אחת. אתה אמרת שכשאתה קם בבוקר, אתה קם תחושה של מועקה. עכשיו, הבנו שהדבר שהכי מציג לך בעולם זה האנשים. זה מה שאתה אומר.
עכשיו, אז מה הבנו למסקנה? שיכול להיות שכשאתה קם לעולם, ואתה ישר קופץ לך בראש האנשים, האסוציאציה כבר, את כל ה... איך היא משפילה אנשים, איך אנשים משקרים, הצביעות, ואתה אומר, כאילו מה, הוא לא מתבייש, כאילו ראש הממשלה, זה כאילו מה, אין כאילו... כאילו מה, כאילו מה, מה קורה פה? תמיד זה כאילו עושה לך סחרחורת, אתה מתחיל להיות בדיכאון. עכשיו, זה הגיוני מה שאני אומר, נכון? עכשיו, איך יכול להיות שעד עכשיו לא חשבת על זה? כאילו, זה מתבקש. הביוס מהאנשים, הוא נמצא כל בוקר. הוא לא נמצא, הוא לא נרפא. נכון? גם. עכשיו תסתכל, אם, מה אני שאלתי לך בהתחלה? אמרתי לך, אם היית אלוהים, מה היית משנה? היית משנה משהו? אם היית אומר לי, תראה, גם אם הייתי אלוהים, לא הייתי משנה שום דבר. אז היינו מנסים לבדוק, אז למה אתה בחרדה, למה אתה במועקה? אבל אם בן אדם אומר, אתה יודע, אם הייתי אלוהים, הייתי עושה כבר לרשימה ארוכה, ארוכה, ארוכה. זאת אומרת, זה בן אדם ממש מבואס. אז לא פלא למה הוא במועקה, ולא פלא למה לפעמים הוא בחרדה קיומית, או למה הוא בביוס נורא. עכשיו, איך מתקדמים קדימה? עכשיו, מה בעצם עשינו? עכשיו, החרדה שלך, או הדיכאון, גדל. למה גדל? כי קודם שהיית במועקה, לא ידעת ממה אתה במועקה. עכשיו, שמנו לך מול העיניים את הדבר שאתה במועקה. כאילו, כל פעם שיקפוץ לך מועקה, אתה עכשיו תזכר בדברים שמעצבנים אותך, זה כאילו עוד יותר מלחיץ. קודם שדע לי מועקה, אמרתי, לא, לא, זה לא, כאילו, אפילו לא חשבת, כאילו, לא חשבת על הבעיה. עכשיו, כל פעם שיש לך מועקה, ישר שיקפוץ לך לראש, אני במועקה, בגלל שלא בא לי על הפרוצדורה פה. לא בא לי על האינטראקציה פה עם האנשים. האם זה הגיוני מה שאני אומר בעיקרון? ועכשיו אנחנו מתקדמים צעד אחד קדימה. לא בא לך לאנשים. עכשיו בוא נבדוק. אתה חושב שהדבר הזה כרטיס טוב טוב. האם אתה חושב שיש לה בעיה? בוא נגדיר את הבעיה. אתה במועקה כי? תגיד אתה מה שאתה חושב. אני במועקה בגלל שהדברים נראים בחוצה. אנשים, מי שמתנהל מסביבו. אוקיי. עבודה, בית. ילדים, אבא, אמא, לא משנה, אין שאלות. עכשיו בוא תתרכז. יש כל כך הרבה נתיבים. לי? לא, לפתרונות, יש הרבה פתרונות, לא רק אחד. חסמת יש אחד, יש הרבה. באמת? את מתלבט איזה פתרון להביא. יש הרבה, חכה, אני מנסה לחשוב מה... אתה יודע מה הקטע הזה? מה הכי קל להסביר? אתה יודע מה הקטע הזה בראש? כאילו, אתה לא מכיר אף אחד כאילו. אני מכיר אותו דבר. דרך תקשיב, תרכז. תגיד, אני לא יודע אם מישהו מכיר אותי. אני לא יודע. אולי היא שתולה, אולי היא סוכנת סמויה.